לפני שאנחנו פותחים את הדיון, איציק מבקש להתייחס, להגיב לדברים שנאמרו בהקשר לתוכנית המתאר חיפה. איציק יהיה ראשון ואחר כך נפתח את הדיון לכל מי שרוצה להגיב. אני בתמציתיות רבה רוצה לגעת בכמה נקודות. אחת מהן זה לגבי מה שדיבר חיים פייגלין, לגבי הצפיפות בחיפה וכך שהיו צריכים לחשוב על חזון הרבה יותר גדול. אני מדבר מבחינת היקף או מספר התושבים. בחיפה הצפיפות באמת נמוכה. רוב העיר היא הייתה צפיפות של מה שמכונה פעם אזור מגורים א', שהם הגיעו ל-60% בנייה, 6 יחידות דיור לדונם, זה לא צפיפות עירונית, זו הייתה רוב העיר. בתוכנית המתאר החדשה באמת מגדילה באופן, הייתי אומר דרמטי, את הצפיפות, אחרת לא היינו יכולים להגיע, וחשוב להדגיש שאנחנו מדברים, אמורים לשמור גם איזה שהם שטחים לדורות הבאים. אני חושב אבל, ואמרתי את זה בתחילת דבריי, שהלוואי שהם יגיעו ל-330,000, אני מסופק בזה. הדבר השני שרציתי להתייחס זה לגבי הנושא של השימור, כשחיים אמר שכ-80% מהעיר לכאורה מציעים לשמר אותה. זו טעות, כי אני חושב שהוא טעה מתוך זה שהוא לא הבין. סך הכל חלק מהמקומות שסימנו, וזה הרבה פחות מ-80%, זה אזורים שמבקשים באותם מרקמים עירוניים לשמר לפחות קטעים מהם, ולכן הם סומנו בהיקף קצת יותר גדול, כאשר נקבעו קריטריונים איך לבוא ולאפשר באותם אזורים גם בינוי בלי לפגוע במרקמים. אלה הדברים שרציתי להעיר לגבי הדברים שלך. תודה רבה איציק. שאלות? הערות, שאלות, כל דבר. לא ארוך. אני מציעה שרק תציג את עצמך לפני שאתה. טוב, אני אורן, אני מתכנן ערים 10 שנים, כל מיני ענפים של התכנון. מעט מאוד תחבורה, הרבה איכות סביבה, הרבה תכנון ערים, מאזן הפיזי הכבד והלא כל כך כיפי בגלל הפוליטיקה שלו. ראיתי מה שהצגתם, והרבה ממה שהצגתם בעצם זה שהערים שתכננתם, באר שבע וחיפה, הם בעצם לא ערי מטרופולינים, ערי מרכזים פרבריים בסופו של יום. שזה בסדר, אבל אם נגיד את זה, יהיה לנו יותר קל להתייחס לזה כמו שזה באמת. זה דבר אחד. דבר שני, העניין של באר שבע שחסומה וזה, וכולם יוצאים החוצה בבוקר. יצא לי לעבוד מול רשות הבדואים בשנתיים האחרונות, וזה אומר הרבה נסיעות לבאר שבע, ואתה שואל את עצמך, אוקיי, איך אני נוסע לבאר שבע? והתשובה הראשונה שלך זה ברכבת, כי באמת חבל לנהוג כל הדרך הזאת. ואז אתה אומר לעצמך, אוקיי, איפה אני ארד? באיזה תחנה אני ארד? ואתה מגיע למסקנה שבשני המקרים זה לא משהו. כי בצד אחד האופציה זה או לקחת עוד אוטובוס עד לשדרות רגב, באופציה השנייה זה לנסוע עוד 20 דקות בשביל לקחת אותו אוטובוס בכיוון ההפוך. עכשיו, בשביל להבין, רשות הבדואים, ללכת ברגל זה גם בסדר אם זה לא באוגוסט. או במאי או בכל משהו שהוא לא קורה. כי באמת אין צל בין הרכבת לרשות הבדואים שזה 400 מטר דרך, לא יודע כמה. וכשאתה מסתכל על מה שמשנער עשו, אז אתה רואה נורא יפה זה שבעצם אתה נוסע ברכבת, אתה עושה סיבוב מקיף את כל העיר, שלא לדבר על זה שהיא חוסמת את כל העיר ומייצרת מקום לקניונים וכל מיני דברים כאלה, במקום לקחת את שדרות רגל שהן מאוד רחבות, להכניס לפחות מסילה לנוסעים באמצע, ולעשות לנו תחנה בצפון העיר, בדרום העיר איפה שיש, ובאמצע, ואז אתה גם מייצר לך גם תחבורה ציבורית טובה, גם סיבה ללכת בין הנקודות האלה, וגם גישה. נכון שזה מזעזע מחשבתית לחתוך את העיר באמצע עם רכבת, אבל
במקרה של באר שבע, שהיא גם ככה חתוכה באמצע, כי בצד אחד יש מוסדות ציבור וכל מיני דברים שלא מתייחסים אליהם, בצד שני העיר, לא בטוח שזה נורא. דבר שני לגבי רכבת בחיפה. יצא לי לשזוף את עיניי, לא בטוח אם שזה מתכוון של המערכת, בתוכנית, מה שנקרא תמ"א 42, תוכנית מתאר ארצית ודרכים, מסילות ברזל, נדמה לי בתעופה ועוד כל מיני דברים כאלה, תחבורה בכלל. יש שם לפחות אופציה להכניס את הרכבת של חיפה מתחת לעיר. זאת אומרת, להכניס אותה, להוציא אותה, לקחת את מרכזית חוף הכרמל, להכניס את הרכבת טיפה אחרי זה, להוציא אותה פחות או יותר לדעתי באזור קריית הממשלה. לא יודע כמה זה ישים, לא נכנס לזה. לטעמי זה עבודה נהדרת, זה פותר הרבה מאוד מבעיות הרכבת של... זה המלחמה, מתכננים מול הרכבת. לא לשקע את הרכבת, פשוט להכניס אותה מתחת למרכז הכרמל. ברור. שזה פתרון נהדר שראוי שהתוכנית תאמץ אותו בחור. זה דבר... דבר נוסף לגבי הרכבת, יוצא לי לנסוע מתל אביב לבנימינה כל יום, ואני לא יודע אם אי פעם מישהו טרח לבדוק אם באמת יש מספיק חשמל בשביל לחשמל את כל המסילות. לא, אני לא צוחק, כאילו, תחשבו על זה, זה מערכת חשמל אדירה שצריכה לעבוד כל הזמן. תהיה רק אז בנימינה. אתה יודע מה? מצוין. את הרכבות שבמילא צריך להסיע אותם יותר מהר, שבמילא נוסעות רק על בנימינה, זה ניסוי יותר מהר, והשאר, סבבה. זה דבר אחד. דבר שני, באמת נראה על התוכנית של חיפה שהיא עוד מאותו דבר, כמו שיש היום, ושהבעיה, גם הסתכלתי עליה באינטרנט, כי היא מופיעה שם באתר של משרד הפנים, ואני מודה שלא קראתי את כל עמודי התקנון ומה זה מותר ונספחים למיניהם, אלא בעיקר הסתכלתי על התסריט, כמו שאמרו פה. התקנון משם. התקנון כתוב לשם, אני יודע, אני כותב כאלה, נסיע שם. אם אפשר קצת לקצר, יש עוד אפשר זה הדבר האחרון, והדבר שהכי קשה לי בחיפה זה שיש את מרכז הכרמל שהוא מרכז, יש את העיר למטה בצד המזרחי, בנמל והסביבתו, ויש את העיר למטה בצד המערבי איפה שמתם, ואין שום קשר. תודה רבה. תגובות? חכה, תאסוף כמה שאלות. רינה, בבקשה, אבל אם אפשר באמת בקצרה, כדי שאפשר יהיה לעשות סבב וגם לקבל התייחסות לתגובות. העיר התחתית, הצגתם אותה קודם, מי שדיבר עליה, הנמל באזור של קיבלוח, שום דבר לא קורה בו בעצם. אנחנו רואים שיש בעצם כמה מקומות, הם הולכים בבת אחת, הם עושים קצת שגיאה תכנונית לדעתי, הם פועלים בכמה מקומות למטה בעיר התחתית, הם עושים קווים בכל מקומות, אבל בסך הכל אני לא רואה איך התוכנית, או לא דיברנו בכלל על זה, איך התוכנית עצמה משלימה, איך אנחנו יוצרים במרכז באדם, מרכז למטה, איך הם מתחרים אחד בשני. זה נושא אחד שאותי מעניין, פשוט לא הזכרתי מזה, בטח יש פתרונות. החלק השני זה כל הנושא של התעסוקה, או התוכנית עצמה, איך היא בכלל מתמודדת עם זה שחיפה לא תזכה בעוד שטחי תעסוקה. האם יש איזשהו פתרונות, האם היא תתגלגל, האם היא גמישה מספיק לענות על גידול של אוכלוסייה בלי שתהיה לה תוספת של תעסוקה. והדבר השלישי שחסר שלא הזכרתי מספיק, זה הנושא של התחדשות עירונית. כמה דירות אפשר לבנות בקצב בשביל ההתחדשות? לא ברור, מה אפשר למשפט האחרון? ההתחדשות עירונית, כאילו כמה דירות אפשר להכניס בתוכנית בתוך השכונות עצמה, ואני חושבת שהבעיה הכי חשובה היום של חיפה, זה לא נעים כל כך להגיד, אבל היא הופכת להיות שכונה של תל אביב. זאת אומרת, תוכנית המתאר צריכה באיזשהו מקום אולי להתמודד עם השאלה הכי קשה היום של הבריחה לתל אביב, וזה שחיפה לא מציעה היום שום דבר אחר. אני עבדתי הרבה לחיפה, אני עשיתי תוכנית התיירות של חיפה, קראתי את כל הפינונים, המרכזים, אז בתוך הידיעה הזאת אני חושבת שצריך להתייחס טיפה לבדלות האלה. לגבי באר שבע, עשיתי תוכנית אב להפקת כזה חממה לעיר, אז אני מכירה את העיר עצמה, קיבלה דרך אגב הסתייגות, ביחידת הסתייגות של באר שבע, אבל העיקר הבעיה שלנו היום, כמו שאני רואה אותה, זה הנושא של המסחר, שבעצם מזכירים אותו הרבה, ואני דווקא רוצה להגיד שזה לא כל כך נורא כמו שאנחנו חושבים. כשפתחו את קניון הנגב,
בבאר שבע של עזריאלי בהתחלה, כולם ניבאו לו רק שחורות, וזה היה אחד הפינויים הכי מוצלחים. זאת אומרת, כולם התרגלו להרוויח המון כסף בפינויים, כשמרוויחים 3,000 שקל למטר, וזה יורד להם ל2,000, וזה כועסים. אז לא כל כך צריך להתרגש מזה שכולם אומרים שהם מפסידים, כי עוד אף אחד לא מפסיד, אבל הם מרוויחים קצת פחות. זו רק הערה לבאר שבע ועוד באמת. אנחנו ניקח עוד שתי שאלות קצרות מאוד, ואחר כך ניתן לה... טוב, אני רוצה לא לשאול, אלא להגיד שבחים. אני מאוד התרשמתי משתי התוכניות, והלוואי והיו מממשים אותם, ועל זה אני אגיד עוד מעט כמה מילים. אני מכירה אותם גם מלימוד, עוד הכרתי את התוכנית עוד קודם, גם של חיפה, גם של באר שבע, ואני חושבת שהן תוכניות עם חזון, התסמית של איציק פרויד, הפתיחה לים, ודברים חשובים. אני חושבת שהתפיסה של באר שבע כעיר עם ציר מרכזי ומילוי העיר וכל זה, אפשר לראות שכבר עשיתי די הרבה עבודות, ואני הרבה מכירה את באר שבע, עשיתי שם הרבה עבודות, ואת חיפה, ואני חושבת שאלה יופי של תוכניות, ופשוט נהניתי לראות ולהקשיב, ואני חושבת שהבעיה מאוד חשובה זה הנושא של המימוש, ומימוש בזמן קצר, כי אני נתקלת היום בכל מיני תוכניות שהולכות במקביל לתוכנית המתאר ומנוגדות לה, כלומר כאילו לא הייתה תוכנית מתאר בהכנה, וזאת אולי ההזדמנות לקחת ולעשות מה שהרבה פעמים דיברנו עליו, תכנון גמיש, כי רואים בשטח מה קורה, ואז יש תוכנית מתאר שרצה במקביל, למה לא לקחת ולאזן? אבל אני נתקלת בהמון תוכניות שפשוט כאילו לא קיימת תוכנית מתאר. תודה אותי. אני רוצה לשאול את איציק איך נוגעים להערה של יוספה לגבי גילאי המבנים. אנחנו עומדים כאמור בפני מצב של סטוק גדול של מבנים גם בחיפה, גם בבאר שבע, של מבני שנות ה-50 וה-60 שמתקרבים לסוף חייהם. לא כולם נבנו באיכות ירודה. לא כולם, אבל זאת השאלה בדיוק. האם אתם עשיתם את המיפוי וכתוצאה מזה את הבסיס להתחדשות של אותם אזורים שיצטרכו, לא יעזור כלום, הם מגיעים לסוף חייהם, האם בזה בחיפה גם יש לנו תוספת של קו השבר עם רעידות אדמה ותמ"א 38, הרי לא תושיע את הסיפור הזה. אז האם אתם עשיתם פה את התוכנית ההתחדשות בהתייחס למבנים שיסיימו את חייהם ואיזה סעיפים תקנוניים או איזה כלים, לא מדבר על מיפוי ותוספת יחידות דיור שיוסיפו בספאמיה, אלא כמה, איזה כלים תוכנית המתאר נותנת לצורך ההתחדשות העירונית. יש היום גם רשות חדשה שמקימים. מה? רעידת אדמה, כן, לפני הרעידת אדמה, איזה כלים אתם נותנים כדי באמת לעשות? אוקיי, אנחנו נעשה סבב של תשובות. לא, יש לך. אתם מסיימים את כל השאלה? אוקיי. גיא, אחר כך עדנה. נשאל שאלה של לבנה שרצתה לשאול והיא פשוט הייתה צריכה לצאת לגבי חיפה. היא אומרת, אתה אמרת שיש עודף משמעותי של שטחי תעסוקה שסביר להניח שלא התממשו, ושמענו כאן כל מיני טענות שאולי צריך להוסיף עוד תושבים. האם נשקלה אפשרות לשנות ייעוד של חלק מאזורים הסגולים למגורים כמו שנעשה בכל מיני מקומות, כמו למשל בפתח תקווה, מי שמכיר, זה נעשה די הרבה. תודה. עדנה? בלי המאה, רוצה עם השולחן? שוב, זה לא בדיוק שאלה, אלא אני רוצה להעלות קצת הרהורים על... אני נהניתי מאוד מהצגה של עמי, שעסק בעצם במה זה עיר ומה זה עירוניות. ואני חושבת שזה נושא שאנחנו צריכים לשאול אותו בפתח של כל אחת מתוכניות המתאר. ובאמת... כל הכבוד. יחד עם זה, ההערות של יוסף על הנושא הזה היו גם הם מאירות עיניים, משום שלא כל עיר דומה אחת לשנייה. ויכול להיות שהדימויים שאתה הבאת מערים מאוד מאוד אינטנסיביות, ותיקות מאוד,
שיכולות להרשות לעצמם הרבה מאוד, ואולי יותר ממה שאפילו העיר האינטנסיבית ביותר שלנו יכולה להרשות לעצמה, לעומת עיר שמה לעשות, היא מתמודדת עם שאלות אחרות לגמרי, והשאלה היא לא אם היא מטרופולין או לא מטרופולין, זאת לא השאלה, אלא איך יוצרים בבאר שבע אווירה עירונית עם הנתונים של באר שבע, לא עם אוכלוסיות אחרות ולא עם ביקושים אחרים, ועם מציאות מאוד מאוד קשה, כפי שיוסף העירה. ואני חושבת שאותן שאלות צריכות להישאל בעצם בכל אחת מתוכניות המתאר. הייתי רוצה, אני עצמי מתמודדת עם תוכנית מתאר שמאוד קשה לי להתמודד איתה, באזורים המבוקשים ביותר, באזור בת ים, שהיא, מה לעשות, רוצה לעלות לגובה כמה שיותר. אם תגידו 40, אם תגידו 50, גם 60 ילך. והשאלה, שוב, אחת השאלות שאני שואלת זה, מה אנחנו כמתכננים, ומה כוחנו, ומה זכותנו לעומת הרצונות של המערכת המקומית, שמכירה את הקשיים ואת הבעיות של העיר מכיווני מבט אחרים. אנחנו באים עם איזושהי השקפה, ולפעמים רוצים לכפות אותה על עיר, בעוד שהעיר מדברת בצורה, אצלי זה בת ימית, שם זה באר שבעית, כן, אבל שוב, השונות בין הדיבורים האלה היא מאוד מוכיחה כמה צריך להיות קשוב להיבט המקומי הספציפי, כן? וגם איך מתמרנים בין מחשבות תכנוניות שיש לנו ובין כוחות מקומיים שרוצים להוביל. לפעמים אצלכם זה בנייה נמוכה, אצלי זה בנייה גבוהה בטירוף, כן? אבל איך מתמודדים מול הרצונות האלה ומגיעים לאיזשהו איזון. זה מצד אחד מצריך איזשהו תהליך חינוך ארוך מאוד שאין לנו את הזמן אליו, וזה לפעמים התוצאה, שוב פעם, אתה אמרת את זה, קומפרומיס על גבי קומפרומיס, דרך שרצופה קומפרומיסים שלפעמים קשה לנו, הם עומדים לנו כמו צפרדעים בגרון, אבל בסוף התוצאה איננה מבטאה את כל הרצונות, אנחנו כולנו יוצאים כשחצי תאוותנו בידינו. אז הייתי רוצה לשמוע קצת התייחסות לבעיה הזאת האחרונה שהזכרתי. אני לא צריך, אני מסתדר. תראו, יש כאן שתי תוכניות מתאר לגבי שתי ערי מטרופולין פריפרליות שהושקעה בתוכניות האלה המון עבודה, המון מחשבה, ולצערי הרב אני אומר, ערים כל כך שונות עם בעיה משותפת. חוסר אפשרות להתמודד במטרופולין תל אביב. הם לא יכולים להתמודד עם מטרופולין. אי אפשר להתמודד. אבל תשימו לב, שני מרכזי המטרופולין שאנחנו מדברים בהם לא יכולות להתמודד. ותל אביב עצמה, רגע איציק, ותל אביב עצמה לא יכולה להתמודד עם הזליגה שלה לטבעות החיצוניות של המטרופולין. לגבי באר שבע, תראו, אני נזכר שבזמנו אמרנו, אם לא השכיל דוד טוביהו, ראש העיר הראשון של באר שבע, לאפשר עוד 2-3 שכונות פרבריות, חוץ ממשקי עזר שמעבר לנחל שם, אז לא היו קיימות או לא היו קיימות עומר ומיתר ולהבים וכל עיירות הצמודי קרקע שמסביב. אבל היום את כבר בעצמך מודה שהיום זה כבר לא זו הבעיה. היום כבר בונים הרחבות בכל קיבוץ ובכל מושב ובכל יישוב כמעט בדואי. אגב, היית בפעם האחרונה, מתי היית בחורה או בנגיע? תראו, יש שם בתים, מי שלא היה שם, יש שם דברים הרבה יותר מפוארים מה שבלהבים, עומר ובמיתר ובבאר שבע עצמה. זאת אומרת שגם בפזורה הבדואית יש תהליכים שתוכנית המתאר של באר שבע לא תצליח להשתלט עליהם. ותוכנית המתאר של חיפה זה סיפור. תראו, אני הייתי מעורב בנמלים, אני לא רוצה לפתוח כאן פתח כי זה סיפור בפני עצמו. יש נמל ויש לו עיר. לא, זה לא מצחיק. תודה רבה. עוד מישהו רוצה להעיר, לשאול? אנחנו נעביר
המשתתפים אפשרות להגיב. דיברנו, הנושאים שעלו היו קשורים למסחר ולתעסוקה בחיפה, לנושא התחדשות עירונית, המרחק מתל אביב ואיך מתמודדים בחיפה עם התחרות עם תל אביב. כתבת הכל, אוקיי. השאלה לגבי מבנים ישנים והתחדשות עירונית, עודף תעסוקה, והשאלה של עדנה לגבי ההתמודדות מול הרצונות המקומיים, של התכנון המתארי מול הרצונות המקומיים. אולי ברשותכם אני אנסה לענות לשאלה של עדנה. אני כל שנותיי מתחבט בשאלה באמת, מה עושה עיר לעיר, מה ההבדל בין עיר לעיר, האם המרכיבים היסודיים שאנחנו מזהים בכל הערים הם אותם המרכיבים, או איך זה שזה אותם המרכיבים, אבל הם מצליחים ליצור אלפי ואלפי צורות שונות שכל עיר היא שונה מעיר אחרת. אולי במידה מסוימת כמו גוף האדם, אנחנו עושים מתאים ומעצמות ומכלי דם וכו' וכו', כולנו בנויים באותה שיטה בעצם, וכל אחד מאיתנו הוא שונה. יש אומרים שאפילו פנים, כל הפנים שונות בעולם, מיליארדי אנשים יש להם עיניים ואף ופה והכל, והם שונים. אז זאת אומרת, בוודאי שיש שונות. הם גם דומים וגם שונים. זאת אומרת, במילים אחרות, מה שאני רוצה לומר, שברור שאנחנו לומר דבר אחר גם. אני לא חושב שעירוניות טובה, במובן של העיר הטובה, היא עניין כל כך של גודל. כי גם בערים קטנות אנחנו מזהים עירוניות נהדרת. אוקיי, אז היא יותר שקטה, יותר עדינה, יותר זה, אבל היא קיימת. אני לא רוצה לספר לכם על העיירות של ימי הביניים באיטליה, ואני חוזר משם עכשיו, זה לא טרי, אבל אפילו, בוא נזכור אפילו בארץ, בואו נקרא את תל אביב שלנו, שהוא נלך אחורה בשנות ה-30, שהיא בטח הייתה, לא יודע, עשירית מאית ממה שהיא היום. אתם יודעים מה? תל אביב בציורים של גוטמן, שהיה לה את הרחוב האחד, אבל עם הגימנסיה בקצה, היה בה כבר יותר עירוניות מאשר בהרבה ערים חדשות של מאוחר יותר. אז לכן, נדמה לי, עכשיו הדילמה, עם זאת, הדילמות של תא יוספה הן מאוד קשות, כמובן. אגב, אתם יודעים, דילמה, אמרו לי לאחרונה, זה הכרעה בין שתי ברירות לא טובות. לא טובות, כי אם אחת מהן הייתה טובה, אז לא הייתה דילמה. אז בקיצור, ייתכן שהסינתזה הנכונה היא בבאר שבע זה לחזק את המרכז ולעשות בו טרנספורמציה כמו שנגיד אנחנו חולמים, ובשוליים להשאיר בכל זאת את האופציות של בנייה יותר רכה וכו'. בשיתוף הציבור אגב, אז אני זוכר שאישה אחת ככה במבטא רוסי דיברה מאוד יפה על זה שהיא הייתה רוצה אחרי העבודה בשעה 5 או 6 להתלבש יפה ולטייל ברחוב הראשי שאיננו, אבל היא אמרה שעם זאת היא מעדיפה לגור בצמודי קרקע. אני באמת רציתי לדברים של עדנה. אני חושבת שוב שהכללים הבסיסיים של עירוניות הם כללים נכונים, הם כללים שבאמת עובדים, ובאמת אני מסכימה עם עמי שזה שאלה של מינון ושל קנה מידה. בעצם אנחנו רואים את זה בעיר העתיקה אצלנו. העיר העתיקה עובדת כמו עיר, ואנחנו עכשיו עושים מאמצים, יש פרויקט מאוד גדול של חידוש העיר העתיקה, שמעורבים בו משרדי ממשלה רבים, וזה שוב חוזר לנושא של תקציבים באמת שנותנים לנו. וזה עובד וזה מצליח, ובעצם העיר העתיקה שפעם הייתה המקום הזה שכולם הלכו אליו, קוראים לזה העיר בכלל, אנחנו הולכים העירה. הבאר שבעים לא אומרים אנחנו הולכים לעיר העתיקה, אנחנו הולכים העירה, כי זה העיר, זה העיר שלהם, עם הרחובות והחנויות וכולי. אבל עוד פעם... באשקלון מגדל, שלא נשאר ממנה כמעט כלום, זה ממש נראה כמו עיר אחרי הפצצה, עדיין נקראת העיר, והרחוב הראשי שלה עדיין נקרא הרחוב הראשי של אשקלון. דרך אגב,
אני כילדה בירושלים, בקטמון הישנה, אני גם אמרתי, אנחנו הולכים העירה, לרחוב יפו, אנחנו הולכים העירה, כן, זה היה העירה. בחיפה, העירה, זה רחוב עצמאות. כן, כן. לפעמים זה היה בהדר, ששם זה היה ראש תאר. נכון. הרצל דרך חלוק. היו רחובות, יוסף, איך מגשרים בין רצונות של הצוות לעומת הצוות המקומי, לעומת המתכננים? בעבודה קשה, באמת. אני חושבת שאנחנו לא בפערים כל כך גדולים. אני חושבת שאנחנו בסך הכל, מה שאני כאן אמרתי זה רק בשבילנו המתכננים, באמת, שנבין שיש גם, באמת, יש את הדברים שאנחנו יודעים ושלמדנו ושאנחנו משננים כמנטרה, אבל יש באמת את החיים המקומיים שצריך, כמו שאמרה עדנה, צריך להקשיב להם, כי יש לכל עיר את הניואנסים שלה, וזה מה שצריך להתקדם. אני להשיב על השאר. אוקיי, אני אתחיל לפי הסדר, ואני אקשור בין הדברים, כי בחלק גדול מהדברים הם קשורים. אני אהיה כאמיתי. אחד, זה לגבי, ואני התפרצתי, אני מצטער, אבל אני חושב שצריך להוציא מהראש את ההתמודדות של המטרופולינים האחרים עם תל אביב. חיפה לא צריכה להתחרות בתל אביב, היא לא יכולה, היא בחיים לא תשיג את תל אביב, לכן היא לא צריכה לנסות, היא צריכה להיות מטרופולין של הצפון, כפי שבאר שבע צריכה להיות מטרופולין של הדרום. זה כל כך פשוט ולא צריך, אבל כל הזמן בראש שלנו כשאומרים מטרופולין זה רק תל אביב. הרי אני אלך הרבה יותר רחוק. כל מדינת ישראל, 8 מיליון, לא על שטח גדול, היא מטרופולין די בינוני בעולם. סליחה, שריף אחד טוב. יפה. אז לכן אני אומר, אנחנו צריכים להוציא את זה בכלל מהראש, את ההתמודדות הזו. לא צריך שהן תתמודדנה. כל אחת צריכה לדעת את מקומה ולתת את הפתרונות לאותו אזור שאליו אנחנו מתייחסים. ולכן זה התשובה גם לגבי שזו עיר פרברית או לא עיר פרברית. היא עיר והיא צריכה להיות מטרופולין של אותו אזור. הבעיה היא, לפחות לחיפה, שהיא לא מספיק מתפקדת. כי מטרופולין אני מדגיש לאזור, לא בהשוואה לתל אביב. לגבי מסילת הברזל, אני אמרתי את זה בצורה הכי ברורה, אני חושב, ואני לא התכוונתי לשקע, זה שיראו את השמיים. בחלק מהמקומות יכולים לראות את השמיים, בחלק מהמקומות זאת תהיה מנהרה. אבל אני חושב שזה הכרח שהוא חייב להיות בחיפה, אם באמת רוצים ליצור מצב של פתיחת העיר על הים. אין פתרון אחר. ולכן אני שמח כל פעם ואני מתעניין כדי לשמוע אם מתקדמים, לא מתקדמים, אז זה נכון, מתקדמים, אבל זה כמו טנגו, הם הולכים צעד אחד קדימה ושניים אחורה, ובסופו של דבר אני חושב שזה כסף, ולא שום דבר אחר. לגבי חיפה, בשאלה של אורן, נדמה לי, נכון? תראה, חייבים לקחת בחשבון שחיפה היא עיר מאוד משופעת, ולכן אני רוצה להזכיר, מי שלא מכיר, תוכנית המתאר הקודמת של חיפה שלא אושרה, גם היא קבעה 3 מרכזים, היא קבעה למעלה בכרמל, והיא קבעה בהדר, והיא קבעה בעיר התחתית. סליחה? הכוונה הייתה חיבור תחבורתי. תשמע, אתה שמעת על הכרמלית? אתה ואני ממלאים אותה. תשמע, השאלה היא לגבי קשרים, זה איזה קשרים צריכים להיות, הזכרת גם את מתם. תראה, יש קשרים בין האזורים, מנסים גם לפתח, וחלק מהם נעשו בחיפה וכבר פותחו. דיברתי על דרכים, למשל בכרמל, לגבי החלק של מרכז אחוזה, למטה לעיר התחתית, עם פתיחת של דרך נחל הדיבורים. אבל אני אומר, זה לא מספיק. יש בעיה של חיפה מבחינה טופוגרפית, וצריך לקבל את זה כנתון. זה לא נורא, אז בחלקם מנותקים, וזה לא נורא בכלל שהם מנותקים. לגבי הנושאים המסחריים, כמובן לא יכולתי לפתח, זה אלייך, את הנושא. קודם כל, ופה אני חושב שאנחנו, עם כל מה שאני מקבל את ההערה של עדנה לגבי השוני בין ערים כאלה ואחרות, אבל למשל, אחד מהעקרונות של התוכנית שלנו הייתה להתייחס באמירה דרך או רחוב לעומת דרך. ואנחנו ציינו בהרבה מאוד מקומות בעיר, לאו דווקא אלה שאנחנו מתכוונים אליהם, להתייחס אליהם כאל רחובות, והם מצוינים בצורה, שוב אני מעלה פה גם את העניין של העירוניות. על כל המשתמע מכך, זאת אומרת עירוב שימושים,
וכל מה שמתבקש שם. לגבי מסחר, זה משיב לגבי אותה שאלה של שטחים מסחריים. אין לנו שום כוונה, לא הוספנו פה נקודות לקניונים או דברים כאלה. חיפה לא צריכה אותם, וכפי שאמרתי, התוכנית עצמה ראתה את הרחובות כחלק מהשטחים המסחריים, ולא תוספת של מרכזים מסחריים. אני רוצה להדגיש שחיפה, מבחינת השטחים המסחריים, לא חסר לה כלום. כשאני דיברתי על כך, והייתה פה שאלה נוספת לגבי כך שלחיפה יש מספיק שטחים שמיועדים לצורכי תעסוקה, אם אתם זוכרים, הדגשתי זה בעיקר בחלק המרכזי, ופה שאל נדמה לי גיא, נכון? האם חשבנו על שינוי של ייעודי קרקע? תראה, צריך להבין איפה זה נמצא. זה נמצא באזורי הסיכון, ואתם אם הייתם משווים בין המפות, הייתם רואים, אני יודע, בתי הזיקוק מצד אחד, הנמל מצד שני, והאחרים. את יכולה לעשות ככה עם הראש, אבל זאת עובדה, שהם נמצאים שם, שאני לא רואה איך אפשר להוציא אותם. זאת אומרת, אני מודה שלא נעשו ניסיונות כאלה. יותר מזה, אני הצגתי לכם שהנמל, מאחר שהוא רוצה להתרחב בעיניי מעבר למה שנדרש, גם הוא שם עין על מקומות כאלה ואחרים. ולצערי הרב, אני אומר את זה לצערי הרב, עיריית חיפה לא יודעת לקבל את ההחלטות, נמל, שדה תעופה וכו'. יש פה בעיה. יחד עם זאת, מבחינת שטחים שמיועדים לצורכי תעסוקה, יש בחיפה עודפים גדולים, כפי שאני אמרתי. לגבי תוספת של יחידות דיור בנושא של התחדשות עירונית, ומה שאנחנו מכנים, אני אוהב להתבטא תמיד בהתחדשות עירונית ולא בפינוי-בינוי, אני מתייחס להתחדשות עירונית. ואני גם הצגתי, אולי לא שמתם לב, אבל סדר גודל מהתוספת של 30,000 יחידות דיור, כ-25% התייחסו למה שנקרא התחדשות עירונית. עכשיו, איזה כלים נתנו? זה ערן שאל, אם אני טועה. קודם כל סימנו אותם. התייחסנו לגבי אזורים. אני אגע לדוגמה מובהקת, וזה הדר. הדר כמעט בשלמותה, שהייתה פעם אחד המרכזים הכי תוספים של חיפה, היא היום שכונה מאוד מאוד ירודה, וקבענו שם את אותם כלים שאנחנו חושבים שצריך לעשות. לדוגמה, תחבורה ציבורית, והכניסו לשם את המטרונית, המטרונית כבר עוברת בהדר, תוספת להעביר לשם גם, אחד מהדברים שהצענו בזמנו, להחזיר את הטכניון. דיברו פה כל הזמן על אוניברסיטאות שהן סגורות. אז בחיפה, הזכרתי לכם בקמפוס הנמל, שם האוניברסיטאות או המכללות יותר נכון, הם חלק מהמרקם העירוני, חלק מהרחוב. ואני חושב שכך צריך להיות, בדיוק כמו שהטכניון הישן, פעם אחד שהוא שכן, היה חלק מהמרקם של הדר, וזה מה שהיה צריך לעשות. אז אני אומר, הוספנו גם ונקבעו זכויות בנייה יותר גדולות, כי אחרת אתה לא יכול לעשות את זה, אבל שוב, בהתייחס לגובה וכדומה, בעיקר באזורי ההתערבות, אני מדגיש בעיקר באזורי ההתערבות. בשאר המקומות אנחנו סימנו ציינו איזה שהם כלים לגבי ההתחדשות העירונית. לגבי הנושא גם של הבנייה של שנות ה-50 וה-60 וכולי, שבאמת הם גמרו את חייהם. תראו, אני ציינתי באחד מהמקומות, אני אתן את זה כדוגמה, אני לא יודע עד כמה אתם מכירים, את אותם סדרות דגניה שמובילות בקריית חיים המערבית שמובילות אל הים. ויש שם באמת בדיוק את אותם שיכונים ישנים, ואז הצענו בינויים כאלה ואחרים, הן בנייה גבוהה, אבל לא רק בנייה גבוהה, כי יש לידה בנייה אחרת, ונקבעו שם זכויות בנייה כאלה ואחרות, שימושים מעורבים כדי ליצור שם באמת סדירה פעילה ולהפוך אותו לרחוב. וזה בא לידי ביטוי באזורי ההתערבות, באזורים שהם לא אזורי התערבות, באמת לא נכנסנו, לרזולוציה כזו. אני מקווה שכיסית כאן להיות... אחרונים, קצר, איקי ורם. משהו טלגרפי. אחד, זה מתייחס למה שעדנה כאן אמרה, וגם
למה שעמי אומר. תהליך התכנון לדעתי אינו נגמר עם הגשת התוכנית, זאת אומרת, השאיפה היא אולי לנסות, כאן אני מדבר על תהליך התכנון, לבוא ולנסות ללוות בקצב גדילת העצים. ולכן הרעיון של הסדרה שעמי רב, אני מכיר אותו בהצגות שהוא עשה בבאר שבע, הוא דבר שאיכשהו צריך להכניס אותו לתוכנית. זאת אומרת, לתוכנית עם תסרים ותקנון, אולי גם יש אפשרות להכניס הדמיות כדי להנגיש את זה למקבלי ההחלטות. זאת אומרת, גם אותו, לא, אבל שווה, אפרופו כנס של איגוד המתכננים, לנסות להכניס סטטוטורית את זה, כדי שמקבלי ההחלטות שיושבים בוועדות המקומיות למיניהם יבינו, כי חלקם לא מבינים עד הסוף את הצבעים ואת המשמעות של הצבעים, כי זה מאוד ממחיש. לגבי עירוניות עם ניחוח מקומי, זאת אומרת, ברור שיש כללים של עירוניות, ואז יש מוסיפים את הפלפל ואת כל התבלינים של הניחוח המקומי, והעירוניות כזאת היא אורן, כאן הרגזת אותי מעט, ואני אומר אתה מפונה, כי מי שבא לבאר שבע יודע ללכת 400 מטר ברגל, כי זאת היא עירוניות. זאת אומרת, אם ב-400 מטר אנחנו לא הולכים ברגל, אז זה בסדר גמור. זאת אומרת, 400 מטר זה טווח הליכה של עירוניות. ובבאר שבע, דרך אגב, כאן אני עושה מין שיווק מקומי לבאר שבע, מזג האוויר בקיץ הרבה יותר נעים מתל אביב באמצע היום, ובטח בלילה, בגלל אנחנו בצל. ולכן זה צריך להיות רצף מעניין ורצף. זאת אומרת, יש בעיה של חוסר רצף, ואת זה ראיתם בתמונות מהמגדל. דבר האחרון, וזה אני אסיים, זה כוחה של קונספציה. כי בסדנה שעשינו, וזו אנקדוטה מעניינת, בסדנה שעשינו לתושבי קסר אסיר, שזה כפר בלתי מוכר שנכנס לתהליכי הכרה, דיברנו איתם על בואו ציירו איך צריך להיראות הכפר שלכם, וכמעט כולם ציירו בית עם גג משופע אדום בשביל השלג שירד ליד דימונה, די כמה שנים. טוב, אני מסכם בעצם, אני רוצה לענות על שאלה שלא נשאלה, אבל אני כל הזמן שואל אותה, את עצמי, או לנסות לענות עליה, מה בעצם התפקיד של תוכנית מתאר? ואני חושב שאנחנו כולנו ראינו תוכניות מתאר שעד שהן עוברות אישור הן כבר בכלל לא רלוונטיות. אנחנו מכירים את התופעה הזאת. והמינהל התכנון מקדם במאמץ רב, מקדם תוכניות מתאר, ואני שואל למה? בשביל מה? מה הם נועדו לעשות, התוכניות האלה? והתשובה שאני לפחות עונה לעצמי זה שתוכנית המתאר, התפקיד שלה הוא לאפשר. זאת אומרת, הוא לאפשר להתפתחות שתהיה ושאנחנו לא יכולים לצפות אותה באמת. ולך תדע באיזה קונספציות ראינו קודם במצגת של עמי, קונספציות של אריה שרון, שהיום קל לנו מאוד להסתכל עליהם בביקורתיות ולהגיד זה בכלל לא עבד וככה וככה, אבל האם אנחנו יודעים להיות ביקורתיים כלפי הקונספציות שלנו היום? למשל שמעתי כאן שתי קונספציות על זה שגם באר שבע וגם חיפה צריכות להיות מטרופולין. אני בכלל לא יודע אם זה נכון, אולי זה לא נכון, גם מישהו אמר כאן שתל אביב היא מטרופולין וכל המדינה הזאת סביב מטרופולין אחד, במרחקים שלנו עם קצת תחבורה יותר טובה, בכלל אולי לא צריך עוד מטרופולין. אני לא יודע. רגע, שנייה, אני רק אומר שאנחנו לא יודעים באמת מה הליגה העתיד, ואני חושב שהתפקיד האמיתי של תוכניות מתאר, ואני לא מזלזל בתוכניות מתאר, הוא לזהות חסמים ולסלק אותם, חסמים להתפתחות. וזה מה שתוכנית מתאר צריכה לעשות, היא צריכה לזהות חסמים ולזהות הזדמנויות, ולאפשר להזדמנויות להתפתח, ולסלק חסמים שהם בוודאות חסמים להתפתחות. ולפחות בחיפה, החסם של הנמל, החסם של הרכבת, החסמים של הנגישות למרכז הכרמל, כן? הם דברים שהם חסמים להתפתחות עתידית שיכולה להיות בעיר הזאת, ואני חושב שספציפית תוכנית המתאר לא הצליחה להתמודד איתם, למרות שהמתכנן מודע להם והיה מאוד רוצה לפתור אותם. למה? אני לא יודע מה היו הקשיים. זהו, זה הסיכום שלי, שאני לא יודע אם התוכניות מצליחות או לא, אבל... אז בעקבות הסיכום שלך, הסיכום באמת האחרון יהיה של אהוד אוסמן, שאחראי במינהל התכנון על קידום הרבה מאוד תוכניות מתאר מקומיות. אהוד, בבקשה, דברים אחרונים. אני אגיד רק דווקא, הרמת להנחתה, היה לנו הבוקר כנס חצי יום על כשדרך אזורית פוגשת עיר. האגף לתכנון נושאי והתכנון מקומי, גם היום כנס גדול. ואחד הדברים שמעץ אמר על חדרה, אפרופו איך מטפלים בכביש מספר 4 בחדרה, והוא אומר המון שנים באנו לעירייה
ומה שגילינו זה שהעירייה לא יודעת מה היא רוצה. זאת הייתה הבעיה, הוא אומר. לא שאין רעיונות, אבל העירייה לא ידעה, אפרופו מה שעדנה שואלת, המגע, טוב, יש כל מיני התמודדויות, רציתי להגיד לך בסוגריים, בת ים זה לא באר שבע. כן, כן, הדינמיקה היא באמת מאוד מאוד תלוי למה נופלים, ובכל מקום זה אחר, וזה גם מאוד פרסונלי ותקופתי. אבל הם אמרו, ברגע שהגענו לעירייה, והיה שם אבישי, שבדיוק היום מסיים היום יש פרידה ממנו, שמסיים 7-8 שנים מאוד מאוד טובות שם, והביאו רוח חדשה, ובכלל הייתה שם איזו התגייסות גדולה, וגמרנו את תוכנית המתאר, שבתקופה הזאת התחילה ונגמרה, דעתי מהטובות, שעשו, פתאום הם מצאו אולם עירייה שיודעת מה היא רוצה, עצרה רגע מכל העשייה הקטנה ומכל הטיפול בחסמים דווקא, זה לא הטיפול בחסמים, זה לעצור רגע ולהגיד רגע מה אני רוצה להיות שאני אהיה גדול. רגע חגיגי כזה שאתה מתפנה מכל העיסוקים, כל הלחצים הקטנים, כל החסמים הקטנים, ואתה אומר רגע אחד, מי אני, מה אני יכול להיות, אולי אני אחלום, אולי זה, ואז שאתה מתגבש קצת, אגב לא תמיד עם כל התשובות, אבל אתה מתבשל ואתה מבשיל, מגיע אליך גוף כמו מה, זאת אומרת, מה אתה רוצה עם כביש 4, סתם לדוגמה, או מה הפארק, מה אתם רוצים לעשות עם הפארק, או מה אתם רוצים לעשות עם תעסוקה, או איפה הרכבת צריכה לעבור, כל שאלה שבאה לעיר, העיר מוכנה יותר, היה לה רגע לחשוב, והיא באה מנקודה הרבה יותר בשלה לטפל בנושאים האלה. זאת המהות, לדעתי, שתוכנית מתאר ולדעתי ההפך. תודה רבה אהוד, ותודה רבה לכולכם שבאתם ולמציגים ולנדב מנהל הגלריה.